תבוא כמו שאת, מדהימה, חמודה. שתמשיך להיות רשצית מדהימה כמו שאת. בדיוק! אנחנו אוהבות אותך ממש, חולות עלייך, חולות. שתמשיכי לדבר מצחיק, אופיר! שתמשיכי להיות פרוצה כמו שאת. אין עלייך אופיר, מהממת, מושלמת. חולים עלייך, אין אבא של החיים שלנו. אוהבים מלא! אופירוש, מלא מזל טוב עד 120. אוהבות אותך מלא. תמשיכי להיות ילדה מדהימה כמו שאת, והרשצית הכי טובה בעולם. ואנחנו אוהבות אותך. בלב שבור, ואנחנו מתות עלייך, ושנמשיך להיות לך קול כזה חמוד ויפה וציפציף כמו שלנו. ונמשיך להיות הרשת הכי מדהימה שלנו. ושנמשיך להיות הצוות השיקסה של כולם. אופירי, המון מזל טוב, שתחי אושר ואושר ועוד ועוד, ושתהני ושתהיה לך שנה אחרונה. והמון אושר ושתמי! שקט, זה הברכה שלך. אופיר, יום הולדת שמח, מלא מזל טוב עד 120, מאחלת לך הצלחה בלימודים, בחברים, בבית ספר, בצבא, בהדרכה או לא בהדרכה, מה שאת רוצה, ואני אוהבת אותך מלא ומאחלת לך את הכי טוב בעולם, אושר, שמחה, אהבה, ותמשיך להיות עם נער בד. אז אופירוש, מלא מזל טוב עד 120, הרבה בריאות, אושר, שמחה, אהבה, הצלחה בב' תהני בצבא, בשנות שירות, בכל מה שאת עושה, וחבו בית 3 forever. אופיר, המון מזל טוב, אני אוהבת אותך מלא, שתצליחי בהכל ותסיימי את י"ב בחיוך, אוי שרון אמרה את זה כבר, ושתהני בצבא ותבחרי לעשות מה שאת באמת אוהבת, כמו שדיברנו, וזהו, ואני אוהבת אותך מלא והמון מזל טוב עד 121 בשביל לשבור מוסכמות, אושר, בריאות, כושר, אהבה, שמחת חיים, המון חברים, בלונים, עוגות, וזהו, והרבה יום הולדת כיפים כמו שיש עכשיו, בסוף סוף את ב-18, ואת יכולה... חוקית. לעשות... אוקיי. הם דיברו מלא ולקחו לי את מה שרציתי להגיד, אז פשוט מזל טוב. מזל שרבה מזל טוב! אוהבים אותך! פירי מלא מזל טוב, שתהיה לך הולדת שמחה וחוקיות מגניבה. תנצלי את ההולדת הזאת כמו שצריך, שתעשי המון כיף. אוהבת אותך, מצטערת שאני לא שם כדי לתת לך חיבוק ממש גדול. טוב, פיל, אין לי באמת מושג מה להגיד לך, אני סתם מזל טוב. ובאמת גיל 18 זה גיל עם המון הרחבת אופקים, ובאמת זה החיים מתחילים, אז תהני מהחיים וביי. חברה שלי, המון מזל טוב עד 120, אושר ואושר בבריאות בכל מה שתעשי, את כבר ממש זקנה וגם חוקית, אז יאללה, אפשר להתחיל להתפרע. אוהבת מלא. אופיר, מלא מזל טוב עד 120, הרבה אושר, בריאות ושמחה. תמיד תזכרי, תעשי מה שאת אוהבת ויהיה טוב. הלו פופי! פופי מתוקה, יפה, מכוערת, כונפה, סתומה, שלי. תקשיבי, אני חולה עלייך, מת עלייך, ומאחל לך שיהיה לך המון מזל טוב, שתפסיקי לחפור לנו כבר על היום הולדת הזאת, סליחה, לחפור על היום הולדת הזאת שלנו, שכבר זה עניין של כולם מרוב שאת חופרת על זה. קיצר, אני מדבר הרבה ואני אוהב לחפור וזה, וקיצר, אני חולה עלייך, ומאחל לך המון מזל טוב, ומעד 120, וקיצר, שתחי הרבה עד שתמותי, קיצר, עד שתמותי, תזכרי את אשר עשה לך העמלק, ותבואי אליי ודברי לו ברור בפלאפון ותמשיכי לעשות הלו פאפי ברמה של... קיצר, תמשיכי להגיד את מילות המפתח הללו כי הן משמעותיות, ותמשיכי לתת לי עצות אחיתופל שלא עוזרות באמת, אבל טוב, נתמודד. וקיצר, זהו, חולה עלייך, תחיי, תנשמי, לא יודע, מה שבא לך. אופיר, מלא מזל טוב, שתמשיכי להיות מקסימה כמו שאת, ועד 120. ביי. סטטוש, מה נשמע? שיהיה לך יום הולדת שמח והרבה אהבה, אמן שתגדלי הפעם באמת בשנה. שיהיה לך יום הולדת שמח, אני אוהבת אותך מאוד.
מאוד, ואני מאחלת לך טוב ואושר, כי הכי מגיע לך בעולם. אני שומע שיהיה מלא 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 מזל טוב ומלא אהבה ושלום עולמי ופרפרים ופרחים וחדי קרן וכוכבים וזהו. פאפי היקרה, שאמן וישתנה לך הכל סוף סוף ושיהיה לך שנת חוקיות נחמדה, אמן לא תדרסי אותי בכביש ושיהיה לך מלא בהצלחה והמון המון המון אושר ושתמיד תמיד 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 תישארי כזאת יצורה שמחה וחמודה. שלום אופיר, שמעתי שמחר יש לך יום הולדת חשוב, יום הולדת 18, אז מזל טוב והרבה הצלחה והרבה הנאה ואוהבים אותך. טוב, אופיר המקסימה, שיהיה לך מלא מזל טוב, שיהיה לך אושר והצלחה, שתסיימי י"ב הכי טוב שיש, ושתהיה לך שנה כיפית בצבר, בלימודים, עם חברים, וזהו, נשיקות. ביי. תראו שיהיה לך מזל טוב, תזכירי עכשיו את לא קטינה, מחר עכשיו תתחיל לחגוג, אז תהני, בריאות, אושר ואהבה. אופיר, המון המון מזל טוב. שיהיה לכם הולדת שמח עד 120. אני מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, את כל השמחה, את כל הכיף, האהבה, האושר. אני ממש מצטערת שזה יצא לי לבוא. וזהו, אני אוהבת אותך, מתגעגעת, ואנחנו ניפגש ממש בקרוב. אופיר, רק רצינו להגיד כמה אנחנו אוהבות אותך ומקוות שנהנית בכל השבוע הזה, כי באמת שמגיע לך. אנחנו חולות עלייך מלא מלא, שיהיה לך אחלה יום הולדת, וזהו. מהמסר להיות 10! ביי, אוהבות אותך. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give up, cause that's your birthday. You can find me in the club, bottle full of bub. Mama, I got what you need if you need to feel the buzz. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug if you're into getting rough. You can find me in